סופה שצל ענבל, תוכנית אירוח ותמיכה ביוצרים ויוצרות עצמאיים, במרכז האתני הרב-תחומי ענבל, נווה צדק. עוצרת דוקטור רינה בדש. עורכת לי גרופי. Come on, you dancers, on your feet. The winners get the prize, you all know. And we pick up by the speed in the class they show. Let's go. דוקטור רינה בדש, קוריאוגרפית עצמאית, המציגה תחת השם המאפייה של בדש. חוקרת מחול ומופע בין תחומי. ב-2021 פרסמתי את הספר תיאטרון מחול, רשת של מרחבי הבאה, מתווה לתיאור ולניתוח יצירות בין תחומיות. מנחה מעבדת חקר בתוכנית ליצירה והבאה, תואר שני, אוניברסיטת תל אביב. מרצה בחוג ללימודי תיאטרון, המכללה האקדמית גליל מערבי עכו. מעבירה השתלמויות מורים במחול מודרני עכשווי. מאז 2015 אני ראשת הוועדה למחול בסל תרבות ארצי. בשנה האחרונה הצטרפתי לוועדת המקצוע העליונה של תחום המחול במשרד החינוך. אני חברה בוועד המנהל של האגודה הישראלית לחקר המחול. אקספוזיציה מספר 2, שיחה עם סתיו סטרוז בוטרוס. שלום, אנחנו מאוד שמחות שאתם כאן איתנו בסופה שצל ענבל. זו תוכנית שיזם המנכ"ל של המרכז האתני הבינתחומי ענבל אלדד גרופי, ובמסגרת התוכנית הזאת, תוכנית תמיכה לכוריאוגרפים עצמאיים. במהלך הסופה שהכוריאוגרפים מציגים את עבודותיהם בפני קהל, בתנאים מקלים, כמובן שזה תמיד מעודד, ובמסגרת הזאת אנחנו גם מקיימים את השיחה, אקספוזיציה קראתי לזה. אקספוזיציה כמונח, זה מונח מתוך הספרות והמחזאות, זה מונח שנותן מידע מקדים לקוראים העתידיים על מה שעומד להיות ביצירה, מתאר להם את שמות הדמויות, את הדמויות ואת התפקידים שלהם, את סביבת היצירה והמועד שלה, ואם יש קונפליקטים, יש גם רמז מטרים על הקונפליקט והפתרון שלו. אני בחרתי לפרק את המילה אקספוזיציה לשני מונחים, אקס למה שמבחוץ, פוזיציה ממה שמחוץ למצב. על ידי הצורה הזאת של המונח המפורק, אני גם משמרת את המונח המקורי שמדבר על מה שמקדים, על מה שמתאר את היצירה קודם לקריאתה, וגם מציגה אתכם, אתם ואני, האורחים שמחוץ למצב. אתם ואני האורחים בסוף שבוע אצל ענבל, שמסתכלים מבחוץ על מה שבתוך היצירה. כל שבוע נקיים שיחה עם יוצר אחר. עם סתיו זה אקספוזיציה מספר 2. מאפיין, אבל אנחנו, הנה התלמידות שלך ושלי. שלום. שלום. אז אנחנו נתחיל בשיחה, אני אתן קצת מידע על סתיו סטרוז בוטרוס. ילידת 1990, בוגרת התיכון האקדמיה למוזיקה ולמחול בירושלים, רקדה באנסמבל בת שבע וגם בלהקה, בהמשך הצטרפה ללהקת ענבל פינטו ואבשלום פולק. היא מלמדת תנועה במרכזי מחול שונים בארץ, ושיעורי תנועה יצירתית לילדים על הספקטרום האוטיסטי במרכז הערבי-יהודי ביפו. היא עובדת כיום כיוצרת וכרקדנית עצמאית, ואני רוצה להתחיל. שלום. שלום. תרם נתחיל ונרד למאפיינים של כל היצירה ואיך היא נקשרת ליצירות הקודמות, אם את מוכנה ורוצה לתת לנו את סיפור ההשראה ליצירה הזאת. הנקודת פתיחה של העבודה מרחבים התחילה מסרט דוקומנטרי של בימאית בשם תמר סטפניאן, שהיא בימאית ארמנית שחיה כיום בפריז, וכל התהליך היסטוריה שלה, שהיא בעצם גדלה בלבנון,
פריז, השפיעו על הסרטים הדוקומנטריים שלה, והיא בעצם משלבת בין הפולקלור לעכשווי, והסרט בעצם מספר סיפור של כפר נשים שנקרא ליצ'ק בארמניה, שאנשים חיות בו בעצם לבד. מגדלות את המשפחות, דואגות לאדמה, שומרות על הכפר, והגברים שלהם בעצם יצאו לנדודים, ללחימה באזורי הקווקז, ורובם או שלא חוזרים או שכן חוזרים כעבור 10 שנים, זה יכול להיות 15 שנה, זה גם יכול להיות 2 והסיפור שאותי תפס זו אישה שבעצם מחכה לבעלה, מבוגרת, שעד היום מחכה לו והוא לא חזר. אז הסיפור שלה אישית מאוד נגע בי, וזה בעצם היה ההתחלה של העבודה. בין היתר השראות מטרקובסקי, מסרט שנקרא אנדרי רובליוב, שבו יש דמות של גבר כנועה, חזקה, שמחה, עצובה, רב-גוניות, האין סוף רגשות שהדמות שמגלמת מאוד נגע בי, ומכאן הגיע גם החיבור לאנדרי ולשתי אנשים שמקבלות אותו בחזרה שלו. ושוב, הקווקז, ברית המועצות, זה אזורים שמאוד מעסיקים אותי מבחינת אקלים, צבעים, סיפורים אישיים, בעיקר דוקומנטריים, הסאונד של הכפרים, של אנשים, של היום-יום, של ריקוד, שהוא חלק מחיים. זו אולי גם תרבות, אבל זה חיים. זה המקור של הקיום שלהם יום-יום. ככה הם נפגשים, ככה הם חוגגים, ככה הם מתאבלים. זה מאוד נוגע בי, ומכאן זה התחיל. ביצירות הקודמות שלך, גם בסאפיה וגם בנוודים, את משתמשת, יש הרבה מאוד היבטים פולקלוריסטיים, כמו שציינת, ביחס ליצירה עכשיו, גם ביצירות ההם, בתלבושת, במוזיקה שמלווה, בסיפור. ובעצם כמו כוריאוגרפים, אני אזכיר מעטים, בסדר? כוריאוגרפים מתחילת המאה ה-20, כמו ניז'ינסקה, בכלולות שלקחה מתוך הפולקלור הרוסי ויצרה את המחול שלה יחד עם עצמות המאוד גדולות, ושילבה את המוזיקה והתלבושת בתוך הסיפור של המחול, ובדרך הזה היא גם אפיינה את יחסי הכוחות הפנים-משפחתיים, כמטאפורה ליחסים בחברה, וחברה דכאנית, או במאוחר יותר ורחוק יותר אל אכרם קאן, שלוקח מתוך המחול ההודי ומשלב במחול הפוסט-מודרני שלו ומייצר את הקול של קהילות מוחלשות ברחבי העולם. או פה, בבית הזה, שרה לוי תנאי, שלקחה מתוך הפולקלור התימני ושילבה בתנועות היומיומיות או מחוות הגוף של הקהילה בתוך המחול המודרני שלה, וכמו במסכתות שהיא יצרה. וגם בריקוד שלך יש הרבה מאוד היבטים פולקלוריסטיים שאת אמרת והתייחסת כמקור השראה, אבל גם צעדי המחול הנמוכים האלה, המאוד מאוד וירטואוזיים, גם שלך וגם של הרקדנים, או החזרתיות הזאת, התלבושת, איפה זה מחזק אותך, או לאיזה משמעות את מובילה עם השימוש הזה? אני אתחיל אולי מהתלבושות. העולם האסתטי של העבודה הוא מטען עבורי, בין אם רגשי, פיזי, כוריאוגרפי. האזורים שבהם אנחנו נשוטט בבמה מאוד מאוד מושפעים מהתלבושת, מאיזה סמלה נלבש, כמה נוכל לזוז איתה על הברכיים. החומרים שאיתם אני עובדת, שאני שואפת שהם יהיו כמה שיותר קרובים לטבע, אם אפשר להגיד, או מחוספסים. אז האזור האסתטי הוא מפתח עבורי ללב, אני יכולה אולי להגדיר את זה ככה. זה מאוד מעורר אותי לפעולה. והתנועות בתוך המרחב הזה הן באמת שואבות מהפולקלור, התנועות היותר גבריות שנמצאות על הקרקע, שהמקום שאני חושקת בו על הקרקע זה השיעוט עד כמה שאפשר.
הרכות, הרפטיציה היא עוד כלי שמאפשר לי לגלות את התנועה או לחוות אותה עוד ועוד ולהתמסר אליה, וגם לתת לכם ולי זמן להקל, זמן לשוטט, זמן לצוף בתוך החומר. התנועות הנשיות אני מגלה יותר ויותר בשלוש שנים האחרונות שאני מתעסקת עם הפולקלור, בעיקר זה התחיל מהפולקלור הגיאורגי וגדל לארמניה, אזרבייג'אן, טורקיה, איראן. האקו רק גדל ככל שאני יותר לומדת ומסתכלת וסופגת, ואין סוף לתרבויות ולרב צבעים ועד כמה אנחנו חלק אחד מהשני, גם אם תרבויות אולי נראות כמופרדות, אנחנו חולקים כל כך הרבה במשותף. ופיזית החומר של אנשים, בהתחלה אמרתי אני אלך לחומר הגברי כדי להתמודד איתו, הוא יותר מאתגר עבורי. הקפיצות, האינטנסיביות והתנועות הנשיות הן יותר ברבוריות, שזה משהו אולי שאני מכירה יותר מההיסטוריה שלי, של הבלט. ואז אמרתי אני אתרחק מזה, וככל שהזמן עובר התנועות הנשיות אני יכולה לחבק אותן, והמבט של העיניים שעבורי הוא מרגש משל עצמו, שהעיניים נוטות מטה, שזה משהו שלא הייתי רגילה לעבוד איתו על במה, שאני צריכה לתקשר איתכם, אבל יש משהו ברגע הזה לעצמי, במסתוריות, שמאוד מאוד מפעיל אותי וחדש לי. עבודת ידיים, גודלים, עליות על הפוינטים, זה דברים שמחברים אותי לקרקע, מחברים אותי למציאות, לחיים. מה שיכולתי לראות ולתפוס זה שחילקת את הבמה שלך לחוץ ופנים, עם הבול עץ והחוץ, המנורות האלה שתלית לוקחות אותנו לתוך הבית, וגם על הבמה התנועה היא נעה בין אינטימי, שזה למשל האייקונים של אותו אייקון של האחיזה הזאת, האייקונית מישו והצליבה והאם, הפייטה, לבין תנועות שהן חיצוניות, אולי קצת יותר פולקלוריסטיות עממיות, והתנועה הזאת בין חוץ ופנים גם קיימת במוזיקה. גם במוזיקה את לוקחת אותנו אל תוך הצלילים של תוך הכפר, אבל גם אל מחוץ לכפר, אל הטבע, אל המים הזורמים. כל אלה הופכים להיות מנעד או עולם שלם, שמה את רוצה שהוא יגיד? פשוט נותן לי בית. שוב, זה מחבר אותי לאוניברסלי, ואני יכולה להגיד. כאילו, יש דברים שהם מאוד אישיים שלי, שאני עוברת בתוך היצירה. גם הסאונדים שאני פוגשת. אחד השירים היחידים בעבודה הוא שיר ברוסית, שיצא לנו לדון ככה בתוך הקבוצה שלנו על המשמעות, גם היום עם כל המלחמה שקורית והמורכבות. אז השיר הוא שיר ברוסית, מרוסיה הישנה, משנת 95. זה שיר שרק כששמענו אותו כולנו התאחדנו וידענו שזה הדבר. אז היה לנו פה רקע לשיר הזה ושיחות והבנה יותר כזו עמוקה, אבל זה מאוד שלנו, והסאונד של הטבע בעצם הוציא אותי יותר לחוץ, להכניס את הטבע לפה. זה משהו שאני מאוד כמהה לו, כן, וסאונדים טבעיים עד כמה שאפשר, בכי, הגשם, רוחות, יש לי גם בעבודות הקודמות. הזכרת את השיח שאת מקיימת וקיימת ביצירה הזאת עם השותפים שלך, עם יעל ואנדרי. איפה העמדה שלהם בתור יוצרים שותפים? עדי הוא העין החיצונית שמשמשת אותך בשיח ובבנייה. האם את יכולה לתאר לנו קצת מתהליכי העבודה? התחלתי עם רעיון בראש איך זה הולך להיות, היה לי את הסיפור מסגרת, וברגע שאנדרי ויעל נכנסו, אנדרי היה עבורי על דמות מסרט,
שמאוד אהבתי, וברגע שהוא הגיע התחלנו לפרק את אותה דמות, והיא בעצם עזבה אותנו, עזבה אותי, ונולד אנדרי, ויעל, כל אחד עם האיכויות שלו עבורי עם הלב של העבודה. רעיון שהיה התחלתי לא יכול ליצור עולם כמו שהתאפשר לי איתם. החומרים, האיכויות, ההבעה, האנרגיה בינינו, אני מאוד מאוד מעריכה אותם, וזה היה תהליך חיים. יותר מתהליך יצירה לקראת עבודה שתעלה על הבמה, כאילו היה לנו את המטרה הזו וידענו אותה, אבל התהליך ארך שנה וכלל בתוכו שיחות וטיסות גם בדרך שאנדרי טס לאוקראינה בתקופת המלחמה, שעדיין ממשיכה. השיחות על החוץ, איך הוא נכנס פנימה, איך הוא משפיע, איך תמונות מלחמה השפיעו עלינו משדות קרב. אז האיכויות שלהם הן קריטיות עבורי ליצירה, לחיים. והעין החיצונית? ועדי הוא הלב, הפועם, הוא הכל. הוא מנווט, הוא על הסאונד, הוא מדייק, הוא השעון זמן של היצירה, העין החיצונית, המבט האינסופי שלו והעמוק והחכם. אני דעתי. ניתן לזהות את הקונטקט, ניתן לזהות את התמיכות, ניתן לזהות את זה בתוך השילובים האלה, שמצד אחד הם מחוץ לפולקלור הזה, אבל שילבת אותם בדרך מאוד מאוד הומוגנית לתוך הלקסיקון התנועתי, ומשם רואים שיש שם עבודת עומק מאוד מעניינת וגם עם הרבה מאוד כוח, שהוא גם נלקח מתוך העבודה הפולקלוריסטית ועבודת הרצפה. אני ראיתי כל הזמן כמה קרוב, כמה כל הזמן אנחנו נמוכים, ומדי פעם יעל נעמדה כברבורה גבוהה וארוכה, ואולי אנדרי ניסה להתרומם, אבל הרצפה קראה לו מטה, והשילוב הזה דרך הקונטקט הפך להיות מאוד הומוגני, וכולם יכולים להגיד שיש פה איזו שפה מאוד שלמה, למרות שהיא נלקחה ממקורות מגוונים. והשאלה המסכמת זה, מה את רוצה להיות כשתהיי גדולה? אני רוצה... מה את רוצה בעתיד הקרוב, ואחר כך ברחוק, ושתהיי גדולה? האמת היא, היצירה, תהליכי יצירה עבורי הם ממש מקום של ריפוי, ואני אוהבת את זה. אני ממש אוהבת את זה. בגלל זה אני גם בוכה כל מיני. אבל יש משהו באפשרות ליצור ולרקוד, גם לאהוב את הגוף, את הריקוד, להביע דרך הגוף בלי מילים. עבורי זו מתנה כל כך עמוקה, כל כך גבוהה במקום הרוחני שלה אולי. אז אני מאוד אוהבת את זה, והלוואי שאני אמשיך, אני כבר 3 שנים עושה את זה ברצף, לא כי אני צריכה, אלא כי זה ממש, אני אוהבת את זה. אז אני מקווה להמשיך. למי מכם יש שאלה שהתעוררה, אתם רוצים לשאול, להוסיף? אתם מוזמנים? מישהו? אז תודה רבה לכולם, ושתהיה לכם שבת שלום. לנעמי. לא, לא היה שאלות, אבל כן יש מלא שאלות, אמרתי להם אישה לך. קודם כל אני רוצה להודות, באמת, על היצירה ולשני המגלים יחד איתך. אני שלכן העסקה קודם את הפוסטים בסרט של כמה שעות, שבעצם אני חוזרת כמה שנים מאוד ברגע שיש בסינמטק בסרט, אני יודעת ש5 דקות הולכת להסתגל וזה ימנה אותי ל5 שנים נוספות. האם יש לך היום להמשיך את העבודה הזאת כמו לביוב ליצור משהו באותו קו כמה פרקים, או שאת הופכת כאילו
אני שואלת ביחס לטרקובסקי. אני מגלה אתמול דיברתי עם עדי על זה, על המדיטציה בתוך המרחבי זמן שנמתחים לאורך של 3 שעות אצל טרקובסקי. זה משהו שאני מאוד מחפשת איך ללמוד לדייק אותו במרחב זמן פה על הבמה איתכם. הלוואי שהפרקים האלה ימשיכו בעצם עבורי לנושא הזה של העבודה של האקו של המלחמה. 2 העבודות הקודמות שלי, גם הסולו וגם הדואט, עוסקים באותו עולם מהיבטים שונים, ועבורי זה לא מפסיק. כאילו יש כל כך הרבה נקודות מבט לסיפור חיים הזה שכולנו חלק ממנו, והתנועה של אותם בימאים סובייטים, גם עם ברגמן ומיכאל קלטוז, אבל אמנים שנתנו מרחב זמן, לעתים גם אולי מאתגר עבור מי שצופה. זה לא צפייה קלה. אצל טרקובסקי נגיד, זו צפייה שדורשת התגייסות, דורשת התמסרות, ובסוף הסרט יכולים להרגיש את הנחיתה, אבל המרחבי זמן, המתיחה שלהם, למידה איך רגע לתת לדימוי את המקום שלו, ולא לרוץ הלאה מחשש שאולי אתם תאבדו או אני אאבד וזה לא יחזיק או כן יחזיק. אלה שאלות שמאוד מעסיקות אותי במרחב של הזמן, ויש לי כבר פנטזיות להמשך וגם לטרילוגיה שבעצם אני הולכת להציג את 3 העבודות. זו גם תהיה עבורי למידה של איך להציג את העבודות האלה במרחב זמן. אז בעצם אנחנו מאוד שמחים. כן, בבקשה. אנחנו תלמידות של סטאר. ורציתי לשאול, האם מהסרט שלקחת ממנו את ההשראה, היה איזושהי דמות ספציפית שאת רצית להביא הרפות שלה, ואת את זה? כן, הדמות של הגבר בסרט שנקרא אנדרי רובליוב. זו הייתה דמות שפשוט הביאה אותי להתחיל את העבודה הזו, והחיבור עם אנדרי שעבורי היה מאוד מאוד קרוב לדמות, רגשית, פיזית. זה ריתק אותי, ובעצם זו הייתה נקודת פתיחה, וגם יעל שעם כל הנוכחות והברבוריות שלה, זו גם שבעצם גם מכפר הנשים מהסרט השני, גם היא היוותה דמות השראה בשבילי, וחיפשתי קודם כל את האנשים שאני הולכת להיכנס איתם לתהליך ושיהיו קרובים לדמויות שהניעו אותי, והנה. אז אנחנו מאוד שמחים שאת מתארחת אצלנו בסופה שצל ענבל, ותודה רבה לכם שבאת. סופה שצל ענבל, תוכנית אירוח ותמיכה ביוצרים ויוצרות עצמאיים, במרכז האתני הרב-תחומי ענבל, נווה צדק. עוצרת דוקטור רינה בדש. עורכת לי גרופי.